אז סוף הסמסטר הגיע, ותקופת המבחנים בפתח. ושוב, אנחנו עם המודל והזום. כיף. אנחנו מבינים שהבחינות מרחוק מאתגרות את כולנו, אז הכנו את הסרטון הזה כדי להדגים. איך עושים את זה? על אף שאנו מודעים למגבלות ההיבחנות מרחוק, אין לנו ספק שמרבית הסטודנטים והסטודנטיות ישמרו על טוהר הבחינות, והאוניברסיטה תנקוט בכל האמצעים שברשותה כדי להגן על זכויותיהם של כל הסטודנטים. ניגש לעניין. איך נבחנים מרחוק? הקישור לבחינה יעלה לאתר הקורס במודל. אם הקורס לא מופיע ברשימת הקורסים שלכם במודל, פנו למזכירות עד שבוע לפני הבחינה. עד יממה לפני הבחינה יפורסם קישור לכיתה הווירטואלית בזום, בה יערך המבחן. אם לא קיבלתם הודעה, פנו למזכירות. כדי להיבחן תצטרכו שני מכשירים אלקטרוניים. 1. מחשב מחובר למודל להיבחן דרכו, ו2. מכשיר נוסף שמחובר לזום, שבעזרתו תצלמו את עצמכם לאורך כל הבחינה, למשל סמארטפון או טאבלט. חשוב להציג את הפנים שלכם, את המחשב, את השולחן, הידיים, ולהראות שאינכם משתמשים באוזניות. לפני הבחינה נארגן חדר שקט, מבודד, ללא אנשים נוספים, עם דלת סגורה, וכמובן חיבור אינטרנט יציב. אם אין באפשרותכם לקיים את הבחינה בתנאים אלה, יש לפנות כבר עכשיו למזכירות היחידה למציאת פתרון חלופי במסגרת הנחיות התו הסגול. תתחברו לכיתה הווירטואלית 45 דקות לפני תחילת הבחינה. הגדירו את שם המשתמש שלכם בזום באנגלית כפי שהוא מופיע במודל. תחילה, תתחברו לחדר המתנה ממנו המשגיחים הכניסו אתכם אחד לצורך זיהוי. שימו לב, לא תתאפשר כניסה מאוחרת לבחינה. אם אתם יודעים על בעיה המונעת מכם להתחיל את הבחינה בזמן, הודיעו על כך מראש למזכירות. בשלב הראשון, המשגיח יאשר את זהותכם. לצורך כך, הציגו תעודת זהות או תעודת סטודנט שבה תמונה עדכנית וברורה. ניתן להסתיר פרטים אישיים למעט שם מלא, מספר תעודת זהות ותמונה. בשלב הבא, תתבקשו להציג למשגיח את חדר הבחינה. השולחן, עמדת המחשב, וגם תתבקשו להראות שאתם בלי אוזניות. ייתכן שהמשגיח יבקש מכם להציג גם חומרי עזר, למשל דפי נוסחאות או דפי טיוטה ממוספרים וריקים. אם אתם זכאים לדף נוסחאות אישי, צרפו את הדף הסרוק והחתום על ידי המרצה לחומרי המבחן, אשר יוגשו בסופו. לאחר סיום הבדיקה, יש להניח את המכשיר לרוחב, בעמדה שארגנתם מראש, ולקבל את אישור המשגיח. מרגע זה, השאירו את המצלמה דולקת ברציפות עד לסוף הבחינה. כדי להתחיל, תצטרכו לאשר את הצהרת תואר הבחינות שמופיעה במודל. בשעת ההתחלה שנקבעה, ייחשף טופס הבחינה ותוכלו להתחיל. שימו לב, בזמן הבחינה עליכם להשאיר את המצלמה פועלת ואת המיקרופון פתוח, אלא אם קיבלתם הנחיה אחרת מהפקולטה. לידיעתכם, הבחינה מוקלטת, ובמידת הצורך יעשה בהקלטות שימוש לצורך הבטחת תואר הבחינות, ולצורך זה בלבד. בשאלות טכניות הקשורות לתקלה במודל, יש לפנות למרצת הקורס באופן אותו היא תגדיר מראש. בכל נושא אחר, לרבות יציאה לשירותים, כתבו למשגיח בצ'אט באופן אישי. במקרים יוצאי דופן, למשל מקרה חירום או אם נופל האינטרנט בזמן הבחינה, יש להתקשר מיד לטלפון חירום שיינתן בתחילת הבחינה. כל השתאות עשויה להביא לפסילת הבחינה. אין לכתוב בצ'אט לאף גורם למעט המשגיח. יציאה לשירותים לא תתאפשר בחצי השעה הראשונה או האחרונה של הבחינה. יש להשאיר את המכשיר שבאמצעותו התחברתם לזום בחדר הבחינה. בחזרה מן השירותים יש לעדכן את המשגיח באמצעות הצ'אט בזום. ייתכן ותידרשו להזדהות שוב. אמנם ככלל, אין יציאה לשירותים במבחנים שאורכם עד שעה וחצי, אך ייתכן כי תקבלו הנחיות אחרות מהפקולטה. כיצד מגישים את הבחינה? יש להגיש את הבחינה במודל, לכתוב על כך למשגיח בצ'אט ולהציג לו את מסך המודל עם חותמת ההגשה. לגבי מועד ההתנתקות מהזום, הקפידו לעקוב אחר ההוראות שקיבלתם מהפקולטה שלכם. בתום פרק הזמן שהוקצב לבחינה, היא תיסגר אוטומטית.
אם אושרה לכם תוספת זמן, הבחינה תיסגר בסיום תוספת הזמן. בבחינות הנערכות בכתב יד, יש לסרוק את דפי התשובות ולהעלות את הקובץ. אנחנו מאחלים לכולכם וכולכן בריאות טובה והצלחה בבחינות.